טוב, אנחנו פחות כבר משלושה שבועות מיום הדין. ראש השנה מתקרב. כל שנה אני אומר שרוב האנשים מסכנים, רוב היהודים בעולם, לא רק שלא מתכוננים ליום הדין, ביום הדין הם בכלל לא יודעים שהם נשפטים, עומדים בכנרת, מנפנפים במנגל, תופסים דגים, שחקים שש בש, בועטים בכדור, בזמן שדנים אותם לעד ולעולמי עולמים. כן? והם לא מבינים. כן, לא, אני מדבר על המציאות של עם ישראל, זה לא רק בארץ, זה פה, זה בקנדה, זה בארצות הברית, זה בכל מקום שיש בעולם. איפה שיש יהודים, המיעוט יודעים מה זה ראש השנה. עכשיו, אני מדבר כרגע על אלה שיודעים. אתם אמורים לדעת. אתם באים להתפלל, באים לבית הכנסת, יש לכם כיפה על הראש, אז אתם אמורים לדעת מה זה ראש השנה. אבל האמת, שגם אלה שכביכול נקראים היום דתיים, הם גם כן חולמים. על מי הנביא צעק, אורו ישנים משנתכם? מה הנביא צעק, אורו ישנים? כן, למי הוא דיבר? מה, אנשים שהלכו לישון בבוקר, לא קמו, שבע בבוקר הם עוד נוחרים? הוא מדבר לאלה שערים עכשיו, למי הוא מדבר? לקיר? אורו, אתם עכשיו באים, מתפללים, זה, אבל מה, יום הדין? אורו. תראו, הגמרא מגלה לנו הרבה סודות על ראש השנה. ראש השנה יום הדין. אבל גם בתורה יש פסוק שמראה לך שראש השנה זה יום הדין. אני אלך לפי הסדר, לפי הדברים אחד אחד. בואו נראה, נעשה סדר בדברים. קודם כל, הגמרא פותחת, ספרי חיים ומתים נפתחים. כל יצורי עולם, כל מי שנוצר, יהודים, גויים, בעלי חיים, מדינות, כל אחד ואחד נשפט לפני הקדוש ברוך הוא מה הולך לקרות לו בשנה הבאה. זאת אומרת, בעוד שלושה שבועות ידונו אותנו איך תיראה השנה הבאה שלנו מראש השנה עד ראש השנה. לפי מה דנים אותנו? לפי צבע העיניים וגודל הבלורית? לפי מה דנים בן אדם? לפי המעשים. איזה מעשים? כל המעשים שעשית מראש השנה האחרון ועד ראש השנה שמגיע עלינו לטובה. זאת אומרת, יש עכשיו שלושה שבועות אחרונים לנסות ולהציל מה שעוד אפשר להציל. יש דברים, את הנעשה אין להשיב. מה שנעשה, נעשה, לא תמיד אפשר להציל. כן? אבל יש עדיין זמן לעטות את הקערה על פיה. מי שימשיך לישון, עבודה כרגיל, קליינטים, דודים, זה, טלוויזיה, כדורגל, גביע, אלופות, אני יודע מה, כל המשמות האלה שאני כל הזמן שומע, ימשיך כרגיל בשגרה, סרט פה, סרט שם, שש בשימה חבר'ה, קלפים, זה יושן כל השבת, כרגיל, כמו כל השנה, תוכן מים, יהיה מאוד מופתע לצערנו. ותראו, אני אומר לכם משהו, הלוואי שהייתי יכול לבשר לכם בשורות יותר טובות, אבל אני אומר לכם, ואתם תזכרו מה אמרתי, אתם תבינו את זה בעוד כמה חודשים, ואני גם לא אומר את זה לא בגלל שאני איזה נביא או זה איש חשוב. כלום, סתם, איך שנקרא common sense. היגיון בריא של אדם פשוט. מה אני אומר לכם? שהשנה הבאה היא תהיה השנה הכי קריטית שהייתה אי פעם בהיסטוריה. עכשיו, אני אמרתי את זה לפני ששמעתי את זה מהאוטיסטים. זה היה על ההיגיון הפשוט שלי. ראיתי למה העולם הולך, לאיזה כיוון. מה שכבר התחיל עכשיו, טורקיה, עכשיו מצרים, ירדן כבר מודיעים שגם כן, היום ראש ממשלת ירדן אמר, מדינת ישראל אף פעם לא הייתה במצב יותר קשה מעכשיו. הישראלים בפחד רציני מאוד. דיבר נתן נאום היום, זאת אומרת, זה הזמן שלנו להקות בהם. והוא עוד נחשב, והוא נחשב עכשיו להכי מתון מתוך הערבים, מכל אלה. יש לך את הפסיכופת הזה מטורקיה, יש לך את הפסיכופת השני מסוריה, יש לך את הנאצי הזה מאיראן, יש לך עכשיו את המשוגעים האלה במצרים שעוד מעט השתלטו על הצבא הכי גדול במזרח התיכון. אלה כולם ביחד לא נוכל עליהם.
הצבא שלנו הוא לא מה שהיה פעם. אני עכשיו מדבר בכוח הזרוע. רגע, אני משאיר את הקדוש ברוך הוא רגע בהמתנה. תכף ניכנס לתמונה, אבל רק שתבינו. פעם היה מלחמת ששת הימים. איך אומרים, הערבים היו פלגמטיים. שכל של נעל היה להם, אז היה קל לנצח אותם. כל דבר, הפלת להם את המטוסים, טנקים, מודיעין, לא היה להם צבא רציני. אבל היום זה הערבים של היום, זה לא מה שהיה לפני 40 שנה. הערבים התפתחו, הלכו לאוניברסיטאות, הם באינטרנט, הם לומדים יותר, הם כושרים, יודעים כל דבר, יש להם רשת הברחות, יש להם הרבה כסף, כן? ואיך אומרים, הם לא פריירים כמו שהיו, זה אחד. דבר שני, הצבא שלנו מאוד מאוד יידרדר. זה לא אותם חיילים כמו שהיה לפי האבות והסבות שלכם. לפני 40 שנה, ישראלי צבר היה בן אדם עם ערכים, היה בן אדם שלמד בבית ספר, הלך גם לאוניברסיטה, היה קורא ספרים, היה חזק, בריא, לא היה נרקומנים והומוסקסואלים, כל אדם שני, או נרקומן או הומו בארץ. חצי מהמדינה מלאה בזוהמה הזאת. אלה אמורים להציל אותנו מהמרצחים, הארורים האלה, שחולמים יום ולילה מתי ישחטו אותנו ויזרקו אותנו לים. אלה יצילו אותנו. אז מבחינת צבא אין על מי לסמוך. עוד פעם, גם לפני 40 שנה לא היה על מי לסמוך. רק על הקדוש ברוך הוא. אבל אני עכשיו מדבר, עזוב דעת, מדבר עכשיו חילונים יושבים בסלון ומדברים פוליטיקה. יש על מי לסמוך היום? יש צבא היום? הנה, ראית מה עשו לנו החיזבאללה, 3,000 טרוריסטים, הורידו לנו טנקים, הורידו לנו משחטת, פחדו, עשו הפסקת אש. הנה, עכשיו התחילו עם החמאס, מיד התחננו הישראלים להפסקת אש. התחננו, למה ראו שעוד מעט יורידו עלינו 10,000 טילים ביום. אין להם את המערך להתמודד עם זה. ואם תתחיל מלחמה, שזה גם כוחות רגלים, גם מטוסי אויב, הפצצות, גם טילים, לא נוכל להם. אז מי שמכם סומך על הצבא שיציל אותו, כבר תשתחררו מהשטויות האלו. הצבא לא יציל ולא יעזור שום דבר, כלום. אפילו לא 5% הוא לא יכול לעזור. גם צבא קטן, זה לא אותם חיילים שהיו פעם. נגמרו הימים האלה שהיו גיבורים. היום אין. חוץ מזה, פעם הקדוש ברוך הוא עשה לנו הרבה ניסים בגלל שהיו המדינה כולם יהודים. היום חצי מדינה גויים, נאצים וערבים שונאי ישראל. להם הוא לא מוכן לעשות ניסים. אם הוא צריך להגן על המדינה ויש לך 800,000 רוסים מזרע עמלק שחיים בתוך המדינה, אוכלים חזירים מהבוקר עד הלילה, עושים את כל העבירות, עבודה זרה, בתי קברות של נוצרים, בתי כנסיות שלהם, כל מה שעושים, כל הגנבות והרמאויות והחילולי שבת ומה שקורה בארץ היום עם הזנות, כל פינה, מי כל כך סומך שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו? אל תהיו מופתעים אם פתאום תוך שבועיים שלוש, עוד לפני שתיגמר השנה, יהיה כזו מציאות שאנחנו כולנו נצטרך מהר לעלות על מטוס וללכת לנסות להציל את מה שנשאר. זה מה שזה יהיה, מה שיהיה. המצב הוא מאוד נואש, המצב הוא באמת קשה, זה לא צחוק. וכל זה לפי דברי הנביאים. הנביאים אמרו שלפני שהמשיח יבוא, זה מה שיקרה. זה מה שיקרה. אנחנו נגיע למצב שלא יהיה לנו על מי לסמוך. רק על אבינו שבשמיים. והקדוש ברוך הוא יעשה לנו את זה. הוא לא ייתן לנו בסוף לסמוך גם עליו וגם על הצבא. גם עליו וגם על האמריקאים. אין כזה דבר. אם עד לפני חודש יכולת לסמוך שיש לך שלום עם מצרים, אם יהיה מלחמה, הם ישבו בשקט, כולם מבינים שזה נגמר החלום הזה. ואם יכולת לסמוך שטורקיה זה בת ברית שלנו, הם האויב הכי רציני שלנו חוץ מאיראן היום. הכי רציני. הם כבר מאיימים להביא אוניות, לשבש לנו את הרדארים מסביב לעזה. זאת אומרת, אתה רואה שיש לך עסק עם משוגעים, זה לא אנשים נורמליים. יש להם הרבה גם מה להפסיד. הם גם יפסידו מיליארדים. אבל השנאה שלהם לישראל מעבירה אותם על דעתם. וכל זה הקדוש ברוך הוא עושה, זה לא הם. אין מה לסנות את המטומטם הראשון או השני או השלישי. הם בובות בידי השם, לב מלאכים ורוזנים ביד השם. לב שרים ביד השם. הם רק תיאטרון בובות. מי שמזיז ומדבר מאחורי המסך, הוא זה שמזיז אותם. הם לא שולטים במה שהם עושים. פתאום השם מכניס לו קריזה בראש על שטויות. הוא מתחיל להתווכח, תתנצלו, לא תתנצלו, והקדוש ברוך הוא מתחיל להוליך מהלך. כי הוא החליט שאין יותר על מי לסמוך. הנה, מורידים גם את זה, ומורידים גם את זה. אז עכשיו, עד לפני חודש, הייתה כלכלה טובה בארץ. קיבלו צלשים, איזה יופי, ככה, התקדמו, נגיד, הביאו אמריקאי, ביבי,
שחטו את העניים והמדינה התעשרה. מה קרה עכשיו? הכל מתמוטט. כל הבלוף מתמוטט, כל הנדלן, 400 אלף איש גרים ברחובות, הפגנות ברחובות, בלגן, הבורסה מתמוטטת, כל יום יורדת כמה אחוזים, כל החברות עכשיו בסכנת חרם, לא יוכלו למכור לאירופה, לא יוכלו למכור לטורקיה, בלגן. גם, עכשיו, גם נוסף לכל הצרות, גם בעיות כלכליות, מרד מתוך העם. תבין, שאנשים אין להם מה לאכול, אין להם מוטיבציה, שתשרף המדינה, מה אכפת להם? במילא החיים שלהם בזבל. הוא יושן באוהל, אנשים יושנים באוהלים, מה אתם חושבים, זה צחוק? בן אדם אין לו מקלחת, יש לו שלושה ילדים קטנים, אמא ואבא, ויושנים באוהלים כבר חודשים בארץ, אנשים יושנים באוהלים. אנשים בני 42 גרים אצל ההורים שלהם. יש לך מאות אלפי רווקים שלא ויתרו על חתונה בגלל שאין להם תקווה כלכלית. מה אני אתחתן? אין לי 100 דולר, אני אתחתן, אני בן 35, בן אדם חושב, מה אני אעשה צחוק מעצמי? מה אני אבוא לבחורה, אגיד לי, אין לי טבעת לקנות לך בשוק הפשפישים? איפה אני אקח אותך, לאיזה דירה, איך? כסף לאוטובוס אין לי, אין לי עבודה, אני מובטל, אני ככה וזה, כבר נכנס לשגרה. בקיצור, הכללות שכתובות בתורה נוחתות עלינו אחת אחרי השנייה. אין מה לעשות, זה המציאות עכשיו. אז עכשיו בכל זאת, מה עוד נשאר לעשות? הגמרא אומרת ככה, ספרי חיים ומתים נפתחים, ראש השנה, כל היצורים עוברים לפני הקדוש ברוך הוא כבני מרון. בני מרון זה האלה שמגדלים כבשים בזמנם, היה להם כזה מין חצר מוקפת בגדר, והיה פתח ברוחב של כבש, משהו ככה, one feet, נאמר 40 סנטימטר. למה רק כזה פתח צר? שרק כבש אחד יכול לעבור בו זמנית, שניים לא ייכנסו, אין מקום. למה? כי הם היו צריכים לתת מעשרות. אז עכשיו, כל הכבשים שנולדו, דוחפים אותם לכיוון היציאה, כל אלה שנולדו, נולדו היום, אתמול, השבוע, עושים את הכל, דוחפים אותם עם המקל, והם באים לברוח עכשיו. ועכשיו אחד עומד וסופר. תשעה עברו, על העשירי הוא עושה פס עם צבע. לוקח צבע, מורח לו על הגב, זה לבית המקדש, מעשר. זה נקרא בני מרון, השיטה הזאת שעוברים אחד אחד. אז ראש השנה, כל היצורים משפטים, יש לך קרוב ל-7 מיליארד איש בעולם, ויש לך מאות מיליארדים של בעלי חיים, יצורים, עופות, דגים, כל אחד משפט. על מה הם משפטים? אין להם שכר ועונש, בחירה חופשית. זה סתם דג בים, איזה בחירה יש לו? אם יאכל אותו קריש השנה או לא? אם הוא יוליד ילדים או לא? אם יהיה לו מזונותיו לאכול או לא? גם זה צריך משפט. אבל המשפט של הבעלי חיים הוא שונה משל יהודים וגויים. יהודים וגויים יש להם שכר ועונש כי יש להם בחירה. יהודים יש להם ניסיון הרבה יותר קשה, אבל גם שכר הרבה יותר גדול. והגויים יש להם רק 7 מצוות, וזה גם שכר ועונש. וגם להם יש עולם הבא וגיהנום לפי הרמה שלהם. אבל הבעלי חיים אין להם שום שכר ועונש. ואף על פי כן נשחטים, נרמסים. תאר לך מה זה, חז"ל אומרים, תלמד קל וחומר מהחיות. מה בהמה שלא חטאה, בהמה לא חטאה, לא הכעיסה את השם, לא מזיקה לאף אחד, עומדת סתם איזה פרה באחו, באיזה שדה עכשיו, אני יודע מה, באפסטייט ניו יורק, בהרים, עומדת שם איזה פרה כבר 5 שנים, אוכלת כל היום, עשב ורובצת, למי היא זיקה? היא לא מזיקה לאף אחד, פתאום בא איזה נמר, טורף אותה, בא איזה מישהו, שוחט אותה, ואיזה ייסורים. שחיטה זה לא דבר פשוט. אז אנחנו קל וחומר שגילתי, שאנחנו אשמים, אוי לנו מיום הדין. פעם הבאתי דוגמה מחז"ל על אישה שמחתיאה את הרבים. מה האישה שמחתיאה את הרבים? כתוב שאם היה איזה פסיכופת שהלך אנס בעל חיים, יש כאלה הרבה משוגעים, מיליונים, יש הרבה כאלה, מיליונים, בארץ, הארץ מלאה בכאלה אנשים, בגרמניה זה בכלל תרבות. שממש אונסים בעלי חיים. אז עכשיו, יש איזה פסיכופת שראה איזה כבש או פרה ואנס אותה. מי השם פה? הפסיכופת או הפרה? פרה מסכנה, היא קורבן, לא? צריכים ללטף אותה, לתת לה, אני יודע מה, איזה שבוע מנוחה מהעבודה, מהמחרשה, היא עברה טראומה, אולי להביא לה איזה פסיכולוג מביקור חולים. מה היא השמה מסכנה? מה הקדוש ברוך הוא אמר? לסכול את הפרה הזאת, אפילו לאכול אותה אסור.
בן אדם עכשיו $10,000 עולה פרה, הוא ישחט אותה, ימכור אותה סטייקים באטליז, $10,000, $10 כל חתיכה, הלך הכסף, צריכים לסכול את הפרה הזאת למוות. שואלים חז"ל, האיש מבינים למה צריכים להרוג אותו. כזה עבירה, זה שיא הגילוי הראיות שיש. כזה עבירה. אבל מה חטאה הפרה? תשובה, מה בהמה שלא חטאה? כלום. הקדוש ברוך הוא אומר לנקות אותה מהעולם. אישה שמחטיאה את הגבר, שיש לה בחירה, שהשם אמר לה להיות צנועה, ואסור יחסים לפני החתונה, ואסור להתלבש כמו פרוצה, ואסור לדבר כמו פרוצה, ואת בת של מלך, ואת מייצגת אותי בעולם, ורשימה של 300 דברים שהשם אמר לה לעשות, והיא מצפצפת על הקדוש ברוך הוא ועושה עבירות של איסורי קרת, מה יעלה בגורלה? פרה שלא חטאה, סוקלים אותה. ובכל זאת, למה סוקלים את הפרה? למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, הבן שלי איבד את חיי הנצח, איך אפשר להשאיר זיכרון כזה בעולם? בן שזה, אחד מהבנים שלי שהלך לעזאזל, זהו. אין לו חלק לעולם הבא יותר. איך אפשר להשאיר אותה שתמשיך להסתובב ולאכול? זה זיכרון נורא. זה כמו אבא שיש לו בן שידרדר לסמים, והוא גילה שזה הבן של השכנים שמוכר לו את הסמים. שומעים? אז עכשיו האבא הזה כל פעם שרואה את הבן הארור הזה של השכן, הוא שמח לראות אותו או שהוא מרגיש שריפה בלב? שריפה בלב, נאכל בפנים, מסתובב ברחוב הפושע הזה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר, אמנם הפרה לא פשעה, אבל סוף כל סוף זה מזכיר, זה מעלה עכשיו שבן שלי איבד חיי הנצח, סקול אותה. כמובן יש כאן, זה הרבה יותר עמוק ממה שזה נשמע. הפרה הזאת מגולגל במישהו, שהפסיכופת רצה כבר ללכת לעשות אונס כזה, למי גלגלו אותו? הוא קודם כל החליט לעשות, וגלגלו אותו מ-300 פרות דווקא לזאת. למה? זה גלגול של איזה פרוצה שמתגלגלת שם. ועכשיו כל מה שקורה לפרה זה הכל מידה כנגד מידה, שום דבר זה לא מקרה. זה לא סתם את הפרה הזאת סוקלים. גם ביום כיפור שלוקחים כבשים, כבש אחד להשם, כבש אחד להזזל. יש מיליון כבשים במדינה. פעם בשנה לוקחים שניים, אחד זוכה, הולך להשם, שאומנם זה גם כן בסוף, לפחות הוא עולה על הקודש, והשני זורקים אותו מההר. מכל הכבשים דווקא הוא נבחר שיזרקו את כל האבונות של ישראל, על זה נקרא שעיר להזזל. מכאן בא הביטוי, לך להזזל. אנשים מקללים את הילדים שלהם והם לא יודעים מה. זורקים אותו והוא מתרסק והוא לוקח איתו את כל האבונות של ישראל. ולמה דווקא הכבש הזה? שום דבר לא מקרה, הכל מושגח. אז אומרת הגמרא, ספרי חיים ומתים נפתחים. ספרי חיים מבינים. רוצים לראות מה עשיתי השנה. למה ספרי מתים? מה צריכים לפתוח את הקבר של סבא שלי? הוא 40 שנה כבר בעולם הבא. מה עכשיו ראש השנה נוגע אליו? הוא כבר עשה את החיים שלו פה. שפטו אותו 80 שנה. נגמר, עזוב אותו. גמר את התיקון שלו. איפה שהוא נמצא, שם הוא נשאר. זהו, מה אמר שעוד פעם משפט? הוא כבר לא פה. תשובה, כל ראש השנה, כולם נשפטים. כל מי שאי פעם חי פה, כל מי שאפילו 1,000 שנה הוא נפטר כבר. כל ראש השנה פותחים לו את הספר. למה? מה צריכים לפתוח לו את הספר? תשובה, לראות את הרושם שהוא השאיר בעולם. מה המצוות שלו מניבות, ומה העבירות שלו מניבות. והראיה, תשמעו טוב, המחטיא את הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. זה מאמר חז"ל מפורסם. אחד שהוא די-ג'יי. בדיסקוטק, כל יום מנגן, באים בחורים, בחורות, עושים עבירות בשבת, זה, יום חול, סמים, בלגן, בגללו באים לדיסקוטק. או די-ג'י בחתונה מעורבת, מנגן מוזיקה של גויים, והבחורים והבחורות רוקדים ונוגעים אחד בשני, ואחר כך הולכים להמשיך את העבירות בבית. או אחד עושה אתר אינטרנט לשכנע אנשים לחזור בשאלה, נותן להם כל מיני שקרים כמו כל העלובים האלה, שעוד לא מצאתי ביניהם אחד אמין עד היום. כולם אלופי השקרים, מניפולטורים שמנצלים את החוסר ידע של האנשים ומספרים להם כל מיני, יש סתירה, הנה יש טעות,
כל מיני דברים, ואנשים קונים את זה. אז כל אלה מחטיאי הרבים, שיום אחד הם רוצים לחזור בתשובה, אין מספיקים בידם. אני שואל שאלה, מה, לא מצאנו מחטיאי הרבים שחזרו בתשובה? היו כמה שחקני קולנוע בארץ, חזרו בתשובה. היו מוסיקאים שעושים גם כן קונצרטים בשבת, באצטדיונים, חוזרים בתשובה. כדורגלנים, 10 שנים החטיאו את הציבור, באים בשבת לראות, לשמוע אותם, לראות אותם, הם פתאום חזרו בתשובה. אז מה זה פה? אין מספיקים בידם לעשות תשובה, אלא יש להם הרבה הרבה פחות סייעתא דשמיא. מה שאיש רגיל ששמע סמינר או הרצאה טובה, שעכשיו הוא יתעורר והוא רוצה לחזור בתשובה, העזרה ששולחים לו משמיים, לעומת אדם שהחטיא הרבה יהודים, אין מה להשוות. ולא רק זה, אם גם הוא חוזר בתשובה, בגלל שהוא היה מחטיא רבים, זה לא תשובה מושלמת, זה לא מספיק למה שהשם מבקש. בתורה כתוב, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. מה זה ושבת עד השם אלוקיך? עד, מה זה עד? כל הדרך, לא חצי דרך. ושמרת את כל מצוותיו, לא חלק מהמצוות, כל מצוותיו. מה עכשיו הולך כאן? אדם חזר, הוא שומר שבת, אדם מניח תפילין, הוא בא 3 פעמים לבית הכנסת, כן? הוא בא 3 פעמים לבית הכנסת, הוא לומד אפילו תורה כל יום, כל מיני דברים הוא עושה. הוא כבר 10 שנים, 20 שנה בעל תשובה שלו, זקן, פאות, כובע שחור, אשתו הולכת למקווה, ילדים בתלמוד תורה. מה אתה עוד רוצה? לא מספיק. למה לא מספיק? שמעתם על תרח? תרח הוא אביו של אברהם אבינו. הוא היה לו חנות אלקטרוניקה, Nobody Beats the Wiz. זה השם של החנות שלו. מוכר פלזמות, מוכר כל מיני לפטאפים, דברים של עבירות. ומה? בימיהם זה היה פסלים. היום זה אלקטרוניקה, טלוויזיות, אז בימיהם מכרו פסלים להחטיא את האנשים. הבן שלו מגיל קטן התחיל לשאול שאלות על העולם, חזר בתשובה ונהיה מרצה. גיל 48, אברהם מתחיל להחזיר בתשובה, בשנת 1948, סליחה, מבריאת העולם, והוא היה, מתי הוא התחיל? בגיל 52, בדיוק 2000 שנה, כי התורה אומרת, העולם הזה זה 3 פעמים 2000, 6,000 שנה. 2000 שנה ראשונות, מה זה? זה תוהו, תוהו ובוהו, אין עדיין תורה, איש הישר בעיניו יעשה, כולם עובדי אלילים. אחר כך תורה, 2000 שנה תורה, תורה ניתנת, מתפתחת, עם ישראל, בונים בית המקדש, זאת אומרת, התורה מתפרסמת בכל העולם. וה2000 שנה האחרונות, ימות משיח. מחורבן בית המקדש, התחילו ימות משיח. כי עכשיו התחילו כל התהליכים שמבשרים את הגאולה, שהערבים יבנו בניין בהיכל לפני 1400 שנה, זה חלק מביאת משיח. כתוב, אחד הסימנים, ישמעאל יבנו בניין בהיכל, זה נכתב 600 שנה לפני שהם בנו מסגד. זה נבואה גמורה, מי יכל לדעת שהם יבנו שם מסגד בתוך בית המקדש? זה נבואה בפרקי דרבי אליעזר, זה כתוב. בקיצור, זה עכשיו ימות משיח. בגיל 52, 1948, ועוד 52, אברהם היה בן 52, בדיוק 2000 שנה. איך שעברנו מימות תוהו ובוהו לתורה, התחיל אברהם להפיץ את התורה של השם בעולם, ללמד, יש אל אחד וכו'. ואבא שלו רשע גמור, מוכר פסלים. בסוף שאברהם נפטר כתוב שהוא הלך בשלום בסבא ושוכב עם אבותיו. איך אפשר שבושה כזאת שאברהם ישכב עם כזה רשע, אבא שלו כזה רשע? מה? אלא חז"ל אומרים, התורה רצתה ללמד שתרח חזר בתשובה בסוף ימיו, הוא הבין שהבן שלו צדק, חיסל את הביזנס וחזר בתשובה. הספיק לו התשובה שהוא עשה? לא הספיק לו. למה? הוא חזר בגלגול של איוב. אף בן אדם בהיסטוריה לא סבל יותר מאיוב. איוב כל כך סבל שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, תגיד, התחלפו לך אותיות של איוב עם אויב? איוב ואויב זה אותם אותיות. אולי אתה טועה בי, חושב שאני אויב שלך, מה? אני כל חיי דתי, בכלל היה גוי. גם תרח היה גוי. מאברהם מתחילה היהדות. הגזע העברי מתחיל מאברהם, אבל תרח מה? תרח גוי. אז תרח
חזר בתשובה, הודע שיש אל אחד, לא מספיק. חזר בגלגול של איוב. מה רואים? שכל מה שהוא השאיר בעולם עדיין הזיק לו, אנשים עוד עובדים את הפסלים שלו וכו'. יש שאלה על המלך שקראו לו מנשה. מנשה הבן של חזקיהו, חזקיהו היה המלך צדיק הכי גדול שהיה בהיסטוריה, חזקיהו לפני 2600 שנה. אין אחד שלא ידע את כל התורה בימיו בגיל 6 כבר, מרוב שהוא היה מלך רציני. והוא סרב להתחתן כי הוא ראה ברוח הקודש שיצא ממנו מנשה שהוא רשע שיעמיד פסלים. מה נגמר? בסוף שלח לו הקדוש ברוך הוא את הנביא ישעיה להגיד לו אתה חייב להתחתן, פרו ורבו, ובסוף הוא התחתן עם הבת של הנביא ישעיה, ובאמת יצא ממנו מנשה הרשע הזה שהעמיד פסלים בכל הארץ. בסוף תפסו אותו הסורים, שמו אותו בתוך דוד, תיגנו אותו במחוות מה שנקרא, והוא התחיל לסרף, נשאר לו עוד 20 שניות לחיות. הוא התחיל לצעוק לכל האלילים שלו, שום דבר לא עזר. בסוף הוא אמר, ריבונו של עולם, אם אתה תציל אותי, אני חוזר בתשובה. והדוד הזה בדרך נס התחיל לעוף מהחום, התחיל לעלות, לעלות, לעלות באוויר, הוריד אותו רחוק, וככה הוא ניצל, ובאמת חזר בתשובה והכל. למה הסיפור שמנשה חזר בתשובה מופיע בדברי הימים? בדברי הימים, לא מופיע במלאכים. למה? מנשה שייך במלאכים. למה בדברי הימים? דברי הימים זה סיכום של ההיסטוריה. מה, למה לא כתוב? למה? מי כתב את מלאכים? ירמיהו הנביא שהיה חי בדור של מנשה. אף על פי שמנשה מת, כן? לא כתב בספר שלו שמנשה חזר בתשובה. למה? אנשים עוד משתחווים לפסלים שהוא העמיד. איך אני יכול לכתוב שהוא חזר בתשובה? אנשים יצחקו עליי. אלה שיקראו את הספר שלי, אלה יגידו לי, חזר בתשובה, רשע מרושע. מעבר לכביש אצלי בבית, אנשים עוד משתחווים לפסלים שלו. תמחוק את זה, היו שורפים אותו. מי היה מקבל את ספר ירמיהו? והנביא, הרי השם מכתיב לו מה לכתוב. השם לא הסכים שהוא יכתוב שהמלך מנשה חזר בתשובה. רק אחרי הרבה הרבה שנים, שכל הפסלים שלו נעלמו מן הארץ, כתבו בתנך, המלך מנשה חזר בתשובה. מה אתה רואה מפה? לא מספיק לחזור בתשובה, צריך לתקן את הנזקים שעשית. זה לא פשוט. בקיצור, הגמרא אומרת, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. אין לנו הרבה זמן, לפחות רעיון אחד נגיד. שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. רק בשביל זה השבוע לבוא לטורונטו. מקווה שאשתי לא תראה את הסרט. אני אומר לה אותו דבר כל בוקר. כל בוקר אני אומר לה את זה. מה, אתה צבוע? בקיצור, אז שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. ספרי צדיקים, ספרי בינוניים וספרי רשעים. צדיקים מיד נחתמים לחיים לאלתר. לאלתר זה מיד. רשעים מיד נחתמים למוות לאלתר. מיד מוות. בינוניים עומדים ותלויים בין ראש השנה ליום כיפור. עשו תשובה, מעשים טובים וכו'. הכריעו את הקף לקו זכות. המשיכו לשרוף זמן. והם עכשיו ככה מתנדנדים, הכריעו את הכל לקו חובה, וגם נכנסים לספר המוות. ואלה שניצילו את עצמם הבינוניים, הכניסו אותם לספר החיים. גמרא יפה מאוד. גמרא, ומה עם המציאות? אני עוד לא ראיתי מעולם, שאחרי שנגמר ראש השנה כיפור, מתחילים 50-100 אלף איש ליפול ולמות. יש לך 70% מחללי שבת בארץ, לפחות 70%. הרי מחלל שבת כתוב מות יומת ונחרטה הנפש ההיא מישראל, אין לו חלק לעולם הבא. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. דברים נוראים כתובים עליו, אז הנה לך כבר 70% מיד במוצאי כיפור, היה צריך להיות לנו ערימה של 4 מיליון הרוגים. אז מה זה? כל שנה קוראים את הגמרא הזאת ואף אחד לא שואל מה הולך פה? ולעומת זאת, הרבה צדיקים נפטרים מיד, או יומיים שלושה, באמצע חג סוכות. הנה היה אחד צדיק, הרב סימן טוב עליו השלום בברוקלין,
באמצע שמחת בית השואבה הוא נפטר, בגיל 40. היה זכי הרבים, היה לו בכנסת חיים שאל בברוקלין, ומקום של הרבה בעלי תשובה, ומלמד, והיה לו הרבה קלטות, בזמנו לא היה כל כך דיסקים, אבל היה קלטות, פתאום הלם, הלם בעולם התורה בארצות הברית. בגיל 40, אחרי שגמר לרקוד, נכנס למכונית, נפטר. לא יודע, אני לא יודע אם אי פעם ידעו על מה הוא נפטר. נשב ונפטר. אז מה קרה? אז הצדיקים לא נחתמו לחיים כמו שכתוב בגמרא. אז מה הולך פה? חייבים להבין את הגמרא הזאת, זה הכל הרעיון של ראש השנה עומד על זה, חוץ מהשופר, כן, שזה עוד עניין. ראש השנה יש כמה עניינים. עניין אחד זה מלכויות. הקדוש ברוך הוא אמר, אמרו לפני מלכויות. מה זה מלכויות? תמליכו אותי למלך. אם תמליכו אותי למלך, אז יהיה לכם יראה ממני. כי יש אבינו מלכנו. כל השנה אני אבינו. מה עם מלכנו? ראש השנה זה יום הדין, מלך שופט. אז אני מלכנו, אז יש לך יראה ממני. אני אבא שלך, נכון, אבל היום אני גם מלך שלך. לא, אפילו שאתה בן שלי, אתה לא נכנס באמצע הפגישות שאני יושב עכשיו, באמצע איזה ועדה. אתה צריך לחכות עד שיזמינו אותך פנימה, למרות שאתה בן, כן? אתה לא צריך לחכות חצי שנה, אבל עדיין אני מלך, אמרו לפני מלכויות. זה כל הרעיון של עשרת ימי תשובה, המלך הקדוש, המלך המשפט, מלך, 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 כל התפילות, מלך, מלך, הכל מלכויות. מלכויות, שופרות, תרועות, כל זה, זה דברים שכתובים בתורה. מה הרעיון הזה של שלושה ספרים? הספר הראשון זה עכשיו ראש השנה התחיל. עברו עליך פלוני בן פלוני. דנו בכל השנה האחרונה שלך ורואים עכשיו. אם אתה יותר צדיק מרשע, הקדוש ברוך הוא חותם בטבעת המלך. מה? חותם חיים. זאת אומרת, אם היום היית מת, יש לך חלק לחיי העולם הבא. זה הכוונה, נחתמים מיד לאלתר לחיים. לא חיים בעולם הזה, בעולם הזה גם כלבים חיים. אז מה זה, זה נקרא חיים? אוכל מהפח זבל ויושן בספסל ולוקח סמים? אני הרי עשיתי הרצאה שלמה, פה הבאתי לכם כמה דיסקים של MP3, יש בפנים הרבה הרצאות. MP3, כן, יש שם איזה בערך 15 הרצאות בפנים. אחד מהם זה נקרא הכנה לחיי הנצח. הכנה לחיי הנצח זה הרצאה שלמה 80 דקות שמוכיחה שכל מקום בתורה שכתוב חיים, הכוונה לחיי נצח, לא חיים פה זמניים. זה פה, מאיך שאדם נולד הוא מתחיל למות. כולנו בתהליך של מוות. מהרגע שנולדנו אנחנו מתחילים למות. אחד הבטריה שלו 80 שנה, אחד בטריה שלו 40 שנה, הבטריה מתחילה למות. זה כמו שעון חול. בדיוק, מיד איך שנולדת, מתחיל לרדת הבטריה. בדיוק ככה, זה החיים. רק מה, לפטופ זה מראה לך עוד כמה זמן נשאר. בחיים שלנו השם לא מגלה לנו עוד כמה זמן נשאר. פתאום זה קורס. בטריה, לא בטריה, נחבא הכל פתאום. זה הנקודה. עכשיו, אם היום הוא היה מת והוא רשע עכשיו, מיד נחתם למוות. זאת אומרת, אם היום היית מת, חביבי, בעצם לא היה לך חלק לעולם הבא. זה נקרא למוות. ובינוניים, לא ברור מצבם. מצד אחד, הם עושים הרבה מצוות, אבל מצד שני, ממשיכים עם העבירות. עדיין מבזבז שעות כל יום על כדורגל ועל סרטים ועל כל מיני טמטום שכל פעם מוצא משהו חדש. יושב 3 שעות משחק עם המחשב. במקום להרוויח 180 אלף מצוות בלימוד תורה, הוא הולך ומבזבז את החיים שלו. הולך לבלות. למה זה נקרא לבלות? מלשון בלי. מבלה את החיים שלו לזבל. זה נקרא. אז עכשיו, מצד אחד הוא עושה הרבה שטויות. מצד שני הוא בעל חסד, הוא מתפלל, הוא מאמין בהשם, הוא בוטח בהשם, הוא קורא קצת תהילים כל יום. הוא עושה גם הרבה דברים טובים. אז הקדוש ברוך הוא בדילמה, מה עושים איתו? בעיה. גם לשופט בבית משפט פה יש הרבה פעמים דילמות. בא לו מישהו שהחוק אומר קרות לו את הראש. אבל מצד שני, אתה שומע עליו כל כך הרבה דברים, עוזר ליתומים, זה, עזר ככה, נלחם, הגן על המדינה. יש כמה, אז השופט מחפש עכשיו איך אני מהפך לו בתיק כדי לפתור אותו בלי למות. אולי בזה עסקת טיעון, אולי ניתן לו חודש שני, נראה איך יוצאים מהמצב הזה. אבל יש מקטרג, יש תביעה, the prosecutor, אי אפשר לעשות מה שרוצים. אז השטן מקטרג, אומר מה? זה אתה רוצה לחתום לחיים? בוא תראה, אתמול היה עם קריסטין, עשה את העבירות. איך אתה רוצה לחתום אותו לחיים?
אז המלאך הסנגור אומר, נכון, אין לי מה לענות, הוא באמת היה עם קריסטין וזו עבירה חמורה, אבל בוא תראה שעתיים לפני שהלך לקריסטין, הוא הלך להביא אוכל לתומכי שבת, 3 שעות הרים ארגזים, שם את זה בבתים של עניים, הכל על חשבונו, דלק על חשבונו, מה חסרים כאלה בעלי תשובה, חצי חצי, שעה הוא יעקב, שעה הוא עשיו, מתנדנד. אז המתנדנדים האלה, הקדוש ברוך הוא נתן להם את 10 ימי תשובה, חביבי, תציל את השנה. הציל, השנה הבאה נראית הרבה יותר טוב, פתאום יש לו שידוך, פתאום פחות איסורים, פתאום כבר נולד לו ילד, פתאום כן קיבלו את הילד שלו לישיבה, הדברים מתחילים להיפתח. או חס וחלילה, נחתם למוות, אז הלכה השנה, אז מנחיתים עליו עוד גזרות, תתעורר חביבי. וככה עוד שנה של תלאות, והנה עוד פעם מגיעים לצ'אנס הבא. מי שנפטר היום זה נגזר ראש השנה האחרון, זה לא נגזר עכשיו, זה כבר ראש השנה גזרו בעוד 11 חודש פלוני בן פלוני במקום כך וכך. ביום שאדם נפטר אין לו בחירה, רגליו של האדם ערבות לו לקחת אותו למקום ששם הוא צריך למות. מעשה היה עם שלמה המלך, הוא שמע, הוא ידע את שפת המלאכים, שפת החיות, הוא שמע שהחיות אומרות שהם בן אדם כך וכך, שני אנשים צריכים למות במקום כך, במקום הזה איפה שהם חיים. מיד שלמה המלך שלח אותם לעיר הסמוכה, לעיר אחרת, והם הלכו לשם ומתו שם. אז למחרת הוא שומע את החיות אומרים, ראית איך עבדנו על שלמה המלך? אמרנו לו את זה כי ידענו שהוא ישלח את ההוא, הוא היה צריך להגיע לשם. עכשיו שלמה לא היה נותן לו להגיע לשם, כי הוא שומע שהוא צריך למות. אז מה קרה? אמרנו לו ככה, ועשינו לו תרגיל הסבה, זה נקרא, בלשון הצבא. באים איזה 3 חיילים יורים סתם באוויר, מהר רצים כל הערבים להגן, ואז בא הכוח הרציני מאחורה וגומרים עניין. הבנתם? זאת אומרת, מה שלא תעשה, תגיד, טוב, בוא, היום ספטמבר 11, לא כדאי לי לעלות על מטוס. מאיימים, פוצצו מטוסים, הולך מתחבא באיזה בונקר, פית, קרס הבניין. אומר, מה זה, ברחתי, אתה לא יכול לברוח. אי אפשר לברוח מהשם. זה יונה, יונה רצה לברוח, וזה, אי אפשר, אמר לו, השם לך תלך לנינווה, יונה לא רצה. הוא ידע שזה יהיה כתרוג על עם ישראל, שהגויים יחזרו בתשובה, מצבם של עם ישראל יהיה עוד יותר קשה. שיגידו להם, תראו, גויים קיבלו עזרה אחת מהנביא, כולם צמו וחזרו בתשובה, ואתם ממשיכים, כדורגל, בלומפילד, המאמן הזה, והמאמן המטומטם השני, ורבים ומקללים, ודוקרים אחד את השני בגלל איזה 11 מטומטמים שבועטים בחתיכת אור, ועל זה נרצחים אנשים בארץ, ומקללים וזה, והגרדום עומד לתלוש לכם את הראש, ואתם יש לכם זמן של השטויות האלה, חיי הנצח שלכם הולכים לאיבדון, ואתה קונה עיתונים ויושב בבית קפה וקורא מי בעט את הכדור יותר יפה מהשני, ואיזה עגיל הוא קנה לחברה הגויה שלו. מה זה השטויות האלה? כן. בבקשה, ובזה נסיים, כי אני חייב לרוץ. עכשיו, בגלל שכולם אומרים שיונה תמות המשיח, תשובה בכוח. יש בבחירה ויש בכוח. רוב האנשים שיחזרו בתשובה 90% כולם בכוח. מסכים איתך. אז אני אשאל אותך עכשיו שאלה. אם מישהו חייב לך כסף, והוא רק יחזיר לך את הכסף אחרי שנתתי לו איזה 10 אגרופים טובים, שברתי לו את הפרצוף קצת, וקיבלת את הכסף. או... לא נתן לך את הכסף בגלל שדיברנו איתו בנימוס ולא עזר. איזה משני המצבים אתה מעדיף? אתה מקבל את הכסף עם כמה אגרופים שקיבל אותו אחד, או שלא לקבל בכלל ולהפסיד את כל החסכונות שלך? העניין ברור לי. לא, אני מדבר מבחינת נקודת הראות של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יש לו בנים סוררים שמורדים בו. כפויי טובה, הוא נותן להם פרנסה, הם משתמשים בזה לחלל שבת. נותן להם בריאות לחלל שבת. נותן להם שכל במקום ללמוד תורה, להתעסק בשטויות. אז הקדוש ברוך הוא מתחנן ושולח להם רבנים ועוד דיסק ועוד קסטה ועוד סמינר ועוד איזה נביא שייתן איזה, ושום דבר לא עוזר. אז בסוף נותן להם אורי כאן, נופלים, מתמוטטים בעניינים, אז הם חוזרים בתשובה. אבל עדיף, מה עדיף? שלא יחזרו בכלל? אתה צודק, עדיף מהאהבה. עוד פעם, זה הכל בחירה שלנו. לא כולם חוזרים בתשובה מהירה. יש כאלה חוזרים מהאהבה. יש אנשים, אמנם לא הרבה. אני מסכים, אני אומר על
על הכמות, על הכלל. אני מסכים איתך ש90% חוזרים בעירה, אבל מה, זה פשוט בעיניך שאנשים חוזרים מעירה? לפחות מצילים את עצמם. מי שחוזר מהאהבה זה מדרגה הרבה יותר גבוהה. אבל אתה יודע מה, אם תביא לי עכשיו חוזה עם מצלמת וידאו ועדים בבית משפט, שאני צריך עכשיו לבחור שישאר המצב כמו שהוא היום, או שכל עם ישראל יחזרו בתשובה מפחד ומרעדה, ואני הייתי חותם, איך אומרים, פרסונל גרנטי, שכולם יחזרו בתשובה תוך כדי לחץ ופחד ורעידה ורעדה ומה שאתה רק רוצה, העיקר שיפסיקו לעשות עבירות. אז יהיה להם מדרגה יותר נמוכה, אבל לפחות לא יהיו רשעים. זה עוד לא קרה. זה עוד לא קרה. אני חייב לרוץ, אני מצטער, אני חייב להיות שמה, ושמה מקפידים להיות בזמן. מי שמבין אנגלית שיבוא להרצאה שם, את ההרצאה העיקרית זה עכשיו.